שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. והיום אני רוצה לחלוק איתכם כתבה שמבוססת על מחקר של בלומברג, על העובדה שבפעם הראשונה בהיסטוריה, אני מאמין, שרכבים חשמליים בארצות הברית, ויש פה הרבה התערבות ממשלתית, אבל תכף אנחנו נעבור על זה, שהמחיר הממוצע של רכב חשמלי הוא בפעם הראשונה נמוך יותר מרכב דלקי, ובהרבה, לא במעט. אז בואו ניקח אתכם איתי בבקשה לכתבה שהתפרסמה במגזין גלוב של ידידנו דובי בן גדליהו, וכמו שאתם רואים בכותרת, לראשונה בארצות הברית המחיר הממוצע של כלי רכב חשמלי נמוך מרכב בנזין. השינוי המהותי ביותר בשוק הרכב החשמלי מתרחש בימים אלה בארצות הברית. המחיר הממוצע של רכב חשמלי בארצות הברית נמוך כעת מהמחיר הממוצע של רכבי בנזין ב כמעט 5,000 דולר, שזה עצום. עכשיו, מה קרה פה? בואו נרד קצת למטה. הניתוח מצביע על שינוי פרדיגמה לאחר חיתוך המחירים העמוק של טסלה, זה נכון, שלווה במקביל, במהלך מקביל של פורד. המחיר הממוצע של רכב חשמלי בארצות הברית נמוך מהמחיר הממוצע של רכבי בנזין, ולא בשיעור שולי, אלא כמעט ב-5,000 דולר. טסלה מודל 3, למשל, עולה כעת בארצות הברית אחרי הטבת המס הפדרלי על רכב חשמלי בגובה של 7,500 דולר כ-35,500 דולר בלבד, שזה מטורף, שהם 12,500 דולר פחות ממחיר הממוצע של רכב בנזין חדש בארצות הברית. אז זה רכב בנזין חדש בארצות הברית. עם זאת, צריך לסייג ולהעיר שאחד מהסיבות לכך שהמחיר הממוצע של רכבי בנזין בחודשים ובנזין חדשים נסק בשנתיים האחרונות בעשרות אלפי דולרים עקב שיבושי ייצור, ועדיין אסור להעמיד בגודל שינוי. נכון, רוב האנליסטים בעולם צפו שנקודת השוויון בין המחיר הממוצע של רכב חשמלי לרכבי בנזין תגיע ב-2025, שזה גם נכון. עוד פסקה קטנה ואחר כך ניתן לכם את ההערות. שוויון זה מושך את השלך מתחת לאחד הנימוקים המרכזיים להענקת הטבות מס לרכב חשמלי ברחבי העולם וגם בישראל. לפיו צריך להעניק הטבות לרכב חשמלי כי הם עדיין עיקרים משמעותית מרכבי בנזין מקבילים, בעיקר בגלל עלות הסוללות. במורגן סטנלי למשל, העריכו בשבוע שעבר כי השוויון ההיסטורי, בהנחה שהוא אכן יישאר עקבי וטסלה לא תקפיץ מחירים כפי שעשתה בעבר, עשוי להיות נקודת מפנה במעבר מבנזין לחשמל. אוקיי, אז עד כאן, מבחינה עובדתית הכל בסדר, אבל יש פה איזה, מה שנקרא, איזה כוכבית קטנטונת, גדולה מאוד. כן, טסלה הוריד המחירים, כן, הממשל הפדרלי בארצות הברית מעניק 7,500 דולר, כן, למשל מס הקנייה, אפילו שהוא עלה ל-20% בישראל, עדיין הוא נמוך בהרבה מה-83% שרכבי בנזין צריכים לשלם, וכל זה נכון. אבל יש פה דבר אחד שהוא משמעותי וצריך להתייחס אליו ברצינות. נכון שבאמת חשבו אנליסטים למיניהם שהרכב החשמלי והרכב הדלקי יגיעו לשוויון מחירים מתישהו בעוד שנתיים שלוש, זה נכון. אבל מה שכן קרה זה העלות של הסוללה, מה שנקרא in the pack, בתוך המארז. וסוללה של רכב חשמלי שלפני נגיד 10-15 שנה עלתה $1,000 לקילוואט, היום היא כבר, מה שנקרא hovering, אוקיי? היא מדלגת בין בערך $100. ויכולה גם לרדת ל-70 ואפילו, ואני לא מופתע אם תרד גם ל-50. עכשיו, כל זה טכנולוגיה מתקדמת וגם כמובן ייצור המוני. ברגע שיש לך ייצור המוני, המחירים באופן משמעותי יורדים. ויש גם עוד עניין. העניין הוא שהוא כמובן, משבר השבבים למשל, במרכאות כפולות הוא נפטר. בעיות הייצור והשינוע נפטרות או נפטרו, תלוי מי היצרן של הכלי רכב. כלומר, שזה לא רק ההורדת המחירים של טסלה ושגררה הורדת מחירים של חברות, למשל בסין, BYD הורידו במקומות מסוימים, כמו למשל בשנחאי, שזה מטרופוליטין ענק, הורידו, נדמה לי, הבחירים שב-BYD הורדו, נדמה לי, ב-1,200 דולר, מה שפעם אחרונה קראתי. אז כלומר, יש הורדות מחירים אסטרטגיות, תלוי בשוק ותלוי בביקוש וההיצע, זה נכון. אבל מפה להסיק מסקנה שהגיע הזמן שהממשלות בעולם לא ייתנו הטבות רכבים חשמליים ויורידו את המחיר באופן מלאכותי, זה לא נכון. זה לא נכון מפני שעדיין יש מה שנקרא דומיננטיות מוחלטת של המחיר של רכבים דלקים לעומת רכבים חשמליים, ועדיין
המהפכה לא הגיעה, מה שנקרא the tipping point, לנקודת המשקל הוא הופך להיות לטובתה, וכלומר הנקודת האל-חזור. זה עדיין, לצערי, זה עדיין לא קרה. עכשיו, כן, האם הטבות ממשלתיות ומדיניות ממשלתית עובדת? כן, אבל זה עדיין, ופה אני אגיד, ואני אמרתי את זה בהמון סרטונים, ובזה נסיים, אני עדיין אומר שכל העול מוטל על 2-3 חברות, אוקיי? זה הכל, BYD כמובן, טסלה כמובן, ג'ילי, הם מוצאים, ממשיכים להוציא רכבים ודגמים בסיטונאות כמעט, אבל יש פה גם את הרכבים ההיברידיים והפלאגין הייבריד וכל אלה, אז אין ספק, אין ספק שזה עוזר, אבל לא מספיק חברות all in, אוקיי? מלבד 2-3-4 חברות, that's it, אין מס, אין את ההתחייבות הזאת של חברות אחרות שיעשו בדיוק אותו דבר. אז עדיין צריך להמשיך לדעתי, להמריץ את הנושא הזה ולתמרץ את הנושא הזה ולתת איזה הטבה כדי שנוכל באמת לעבור לרכבים חשמליים ואנרגיה מתחדשת בצורה מסיבית וטוטלית ומוחלטת. זה היה עדכון תודה שצפיתם וניפגש מחר.